והגענו אל הדואט האחרון בחצי הגמר, והוא מפגיש שני סמלי סקס. אני מדבר על נסיכת השירה האירוטית, מירה הרשקו, ומלך הזמר הרומנטי, השרוט. בואו נראה את המפגש הזה, כפי שהוא היה בחזרות. שריר אהבה, עבה במיוחד, רק אותו רצתה. כשמירה הוציאה בהגרלה את הפתק של השרוט, השרוט! היא התקשתה להסתיר את שמחתה. נחש צנרת, קודח מתפתל. בתחילת החזרות, השרוט השתדל לפרגן לפרטנרית שלו. מירה היא יוצרת מרשימה. הייתי מנקנק לה את הצורה. אבל מירה לא כל כך הצליחה להתחבר לשותף החדש. מה זה המילים האלה? אני לא מתחברת למילה כוסית. אני מעדיפה וגינאית, קונחייה נפתחת, פרפרון אהבים מהמם. חילוקי הדעות האומנותיים ביניהם נקרו על פני השטח. שריר אהבה, רק אותו רצה. נחש צנרת, קודח מתפתל. רגע. מענג. מה את אומרת שאולי במקום שריר אהבה אפשר למשל להגיד שטרונגול? אוי, די, נמאס לי. לא. מירה הייתה מיואשת מהחיבור, וכבר חשבה לפרוש מהתחרות. יש למישהו טישו? אבל בדיוק כשהחיבור ביניהם נראה אבוד, הכל השתנה. ילך מירה, אני מוכן לוותר על השירים. גיליתי שמאחורי המעטה המחוספס של השרות מסתתרת נפש רגישה שכמהה לקשר אנושי. אבל גם למגע אנושי. בסופו של דבר, הם החליטו לבצע שיר מקורי שלהם. מידת פנים, אני נפתחת כקונחייה. וכשאני מסתכלת בך, אני יודעת שאתה החטא הכי מתוק שלי. בלילות חולם עלייך, מנשק את שפתותייך, נוגע בגופך, שיקור מבוסמך. בבוקר מתעורר בתוך מיטה ריקה, וכל היום חולם על אהבה. אין עלייך, נשוויתי בקסמייך, אין עלייך הגדולה. אין עלייך, אני חולה עלייך, אין עלייך, היא הפצצה. קסם שחור שיראי בי את כל עצמותיי, קסם שחור שיראי גם את כל נשמתי, וחשק בי עד קץ הימים. את מרימה, את מהממת, כשאת מסתכל עלייך נפלט לצרור. את מגניבה, את פיצוצית, כשאת מסתכל לי בעיניים אני עושה במכנסיים. אין עלייך, נשפטי בקסמייך, אין עלייך הגדולה. אין עלייך, אני חולה עלייך, אין עלייך, היא המשצה. השרוט, שבו אתם החזרתם לנו את האמונה ברומנטיקה, זה היה פשוט קטע מרגש. השרוט, אני חייב להגיד לך שאני הייתי פשוט בלחץ מטורף,
אחרי הביצוע שלך בתוכנית הקודמת, אבל הצלחת כאילו לשמור על דיבור מהוגן, נגיד נקרא לזה, יחסית. פשוט, אני בן אדם, החלטתי שאני מראה רבגוניות, ולא, שלא, איך אומרים, רק שיהיה רק צד של כללות. יש צד של כללות, אבל יש גם צד של רגש, וחשוב שיהיה גם רגש. יפה, מירה, תשמעי. את הצלחת לעשות לסרות, להוציא מלו את הצד הרגשי, באמת מאות נשים ניסו קודם. אני מסכימה שהייתה השפעה של האנרגיה הרומנטית. שמירה אהבה. תודה רבה למירה ולסרות.